איפה שירה? איפה? איפה שירה? שירה פה בתמונה? או, מי זאת? מי זאת? מי זאת שירה? מי זאת? לא, זה טלפון של אמא. מי זאת שירה? שירה'לה, איך עושה כלב? איך עושה חתול? חתול. יאו. איך עושה אריה? איך עושה דג? ואיך עושה נחש? ואיך עושה פרה? ואיך עושה כבשה? ואיך עושה ציפור? ציצי, כן. ואיך עושה חזיר? כן, ואיך עושה תרנגול? כן, ואיך עושה חמור? כן, ואיך עושה צפרדע? קוואק קוואק. ואיך עושה ברווז? גגה. כן, ואיך עושה מה עוד יש לנו? איך עושה ציפור? ציפור. איך עושה ציפור? צפי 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 צפי